האיש והקו, יורם עבר הדני. לאיש אחד היה קו. האיש והקו אהבו מאוד זה את זה, ולכן הם הלכו יחד לכל מקום. בכל בוקר היה הקו מדגדג את האיש, עד שהוא היה מתעורר, והאיש תמיד היה קם עם חיוך על הפנים. כשהייתה נושבת רוח חזקה, האיש היה קושר את הקו ליד שלו. ואחרי שירד גשם, האיש היה תולה את הקו לייבוש. לפעמים הם לא הבינו זה את זה. לפעמים הם אפילו רבו, אבל תמיד התפייסו בסופו של דבר. יום אחד, האיש הרגיש לא טוב ושכב במיטה, והקו לא הבין מה קרה. הקו ניסה לדגדג את האיש, אבל האיש לא צחק. הוא ניסה להרים אותו, אבל האיש היה כבד מדי. הקו לא ידע מה לעשות. הוא הרגיש קטן ומסכן. למחרת, האיש פתח קצת את העיניים, והקו נורא שמח. אני חולה, אמר האיש לקו, והקו לא הבין. הוא ניסה להצחיק את האיש, ובאמת האיש קצת חייך. למחרת, האיש כבר ישב על המיטה, והקו שמח עוד יותר. כעבור יום כבר יצאו האיש והקו לטייל יחד. הקו כל כך שמח עד שהוא התרוצץ בכל האזור. וכשהם חזרו הביתה, האיש שתה מספל תה גדול והקו התפתל לו על האף. ובאותו יום החליט הקו שהוא חייב לשמור על האיש כדי שלא יחלה שוב. האיש שמח מאוד שהקו שומר עליו. אבל הוא הרגיש שקצת קשה לו לצאת ולהסתובב, כי לפעמים הקו הפריע לו. ואחרי כמה ימים נמאסה על האיש השמירה האדוקה של הקו, וגם לקו קצת נמאס לשמור על האיש שהפסיק לצחוק איתו. הקו הרגיש אולי האיש אפילו כבר לא כל כך אוהב אותו. ויום אחד האיש כל כך כעס עד שהוא קרא את הקו והלך משם. והקו נשאר על הרצפה. ואחר כך הם לא נפגשו המון זמן. יום אחד, בזמן שהאיש טייל ברחוב, הוא פגש שם איש אחר, שטייל עם קו אחר. האיש שלנו נורא רצה שיהיה לו קו. הוא הרגיש בודד. הקו שלי היה הרבה יותר נחמד, חשב האיש לעצמו. וכשהמשיך לטייל, הוא הבחין לפתע במשהו מתנדנד על אחד העצים הרחוקים. כשהוא התקרב, הוא ראה שזה הקו שלו. הקו היה תפוס בין ענפי העץ ולא הצליח להשתחרר. שלום, אמר האיש. אבל הקו היה חלש מאוד ולא הגיב. האיש ניגש אל העץ ושחרר ממנו בזהירות את הקו שלו. הוא גלגל אותו בעדינות ולקח אותו הביתה. האיש כיסה את הקו בשמיכה, ושניהם שכבו לישון. ובבוקר, האיש הרגיש דגדוג מוכר. הוא חשב שזה חלום. הוא התהפך פעם, התהפך פעמיים, ואז הוא הבין. הקו הבריא והאיר אותו, כמו שהיה מאיר אותו תמיד. והאיש צחק וצחק וצחק וצחק. ומאז הם שוב חברים. אבל בכל פעם שהם רואים את הקשר בקו, הם נזכרים במה שקרה להם פעם, והם נזהרים שזה לא יקרה להם שוב.